בוא נעבור רגע, יוסי יהושע, בוא נעבור רגע לעניין סרסור הסוהרות. גנץ, עכשיו מה, הוא בוחן להוציא את הסוהרות חיילות? הוא מורה להוציא? כאילו, הוא לא ידע עד עכשיו שום דבר? מה הסיפור? הוא ידע, זהו, אז אני פשוט עשיתי, אני הופתעתי מאוד כשראיתי את ההודעה שלו אתמול על זה שהוא בוחן את הנושא. אגב, אם אתה רוצה לעצור את זה, אתה יכולת לעצור את זה מיד, לא להוציא מכתב לשר לביטחון פנים. שתיים, לפני מספר חודשים, בחודש מרץ האחרון, הוצגו לו הממצאים של ועדה מיוחדת שהצבא הקים, לקח קצין במילואים לשעבר, שעשה ביקורת, בסדרת ביקורות, בשבס ולא רק בשבס, ובחן את הנושא. והוועדה הזו מצאה שהמצב היום הרבה יותר טוב מאשר היה בעבר. המוטיבציה של החיילים לשרת שם, אם זה בשבת ובמקומות אחרים, היא יחסית גבוהה, ושופרו, המצב שהשתפר מאז 2015, צריך להזכיר למאזינים, האירוע האחרון התרחש ב-2015. אז השבת, ולא רק השבת, עשה מספר שינויים. אבל יותר מכך, שרון, מה שקומם אותי, זה העובדה שגנץ הוא אבי התוכנית של מתווה השירות החדש, שאומר שכל מי שלא יתגייס לצהל בעתיד, ואנחנו מדברים על עשרות אלפים בני נוער שלא יתגייסו לצבא, הוא מפנה אותם ויפנה אותם לגופי הביטחון השונים, זאת אומרת לשבק, למוסד, לקבעות, למשטרה, חרדים לזקה ולמקומות אחרים. Okay. הם יופנו מפה לשם. עכשיו, מה יהיה הפיקוח שם? זאת אומרת, אתה מוביל תוכנית שהיא להוציא את החיילים מהצבא. היום רק שהמאזינים יכירו נתון, אגב, שלא יודעים אם יודעים, אבל כ-5,000 חיילים יוצאים במסגרת מה שנקרא ימל, זה מחוץ לסדק, יחידות מחוץ לסדק של צה"ל, ומפוזרים ביחידות בגורמי... לא, אבל אותי מטריד דבר אחר, שעדיין יש סוהרות חיילות שנמצאות בתוך בתי הכלא עם המתואבים המחבלים האלה, במרחק נגיעה, והדבר הזה עוד מתקיים, ועכשיו, אחרי שהוא מקבל את כל המידע, ובמרץ הוא מקבל עוד יותר מידע, אז עכשיו, רק עכשיו, כי יש עוד רגע בחירות, והציבור אדם רותח, כי פתאום מתבררים הפרטים, אז פתאום הוא אומר לבדוק את זה, אז בחייה, מה? לא, אבל יותר מזה, שרון, זה יותר חמור. שמה? במרץ האחרון הוצגו לו הממצאים, הוא קיבל את הממצאים וקבע שהסוהרות והסוהרים ימשיכו שם. הוא קבע את זה, לא אני. הוועדה של ועדת תת-אלוף חסון, גיא חסון, קצין שריון ראשי לשעבר, בדק את כל הסוגיה, הגיע עם ראש אכ"א והרמטכ"ל והציגו לשר הביטחון את הממצאים. והם עשו שהמצב השתפר, והוא קבע שצריך להמשיך. עכשיו, הוא קבע את זה בחודש מרץ האחרון, לא קרה כלום ממרץ האחרון עד עכשיו. זאת, כל הסיפורים בגדול, אנחנו מכירים אותם, אתה יודע, הסיפור של אירן לוי פורסמו כבר בערוץ 20 לפני מספר שנים. אוקיי, זה לא משהו חדש שהתגלה, אבל פתאום הוא מצא לנכון להוציא הודעה לפני הבחירות שהוא בוחן את זה. אז הוא לא צריך לבחון את זה, הוא בחן את זה בעבר, ואם הוא היה באמת רוצה, הוא היה מקבל החלטה להוציא אותם. ולכן אני חושב שזו החלטה, ההודעה אתמול היא הודעה פופוליסטית. פופוליסטית לגמרי, וזה גם מקומם, כי זה לא משחק, כן? אתה מבין? כן, אבל שרון, צריך לומר עם יד על הלב, אנחנו מתכוונים להוציא, מדינת ישראל מתכוונת להוציא את הצעירים שלא יהיו חיילים לאותם מסגרות. זה לא מה שלא צריך להוציא אותם, צריך לשמור עליהם, צריך לפקח, צריך לתת להם קש. צריך לתת להם יוהלם, וצריך את כל אני לא מצליח להבין איך הגענו למצב הזה באותם שנים. כל מי שאחראי צריך לשלם את המחיר הזה. זה פשוט בלתי נסבל, בלתי מתקבל על הדעת. זה שפל ערכי, מוסרי, לאומי, זה מטורף. ואיפה כל המרב מיכאלים למיניהם, שסיפר לי כאן לירן לוי כמה לא היה אכפת לה והפנית העורף. אתה מבין? זה דברים שמטריפים אותי, הצביעות הבלתי נתפסת הזאת. אבל אנחנו חייבים לסיים. לא יצא לנו פרומו ממך היום, אז בכל זאת נגיד לך תודה. תודה לך, שרון. יסי יהושע, ידיעות אחרונות, יום טוב. מה שלומך, ברדוגו? בוקר אור, יש איום ברצועה, אז במקום להשמיד את האיום, אז אנחנו לא מורתעים, אנחנו... אז אתה מסכים איתי שאני מתקומם מהדבר הזה? ברור שאני מסכים איתך, במקום ההרתעה של צה"ל הולכת, ההרתעה של מדינת ישראל הולכת אחורה, אין לנו הרתעה, בואו, יש לנו שר ביטחון מסוכן, הנה אני אחזור על זה פעם עד שזה ייקלט, יש לנו שר ביטחון מסוכן שההחלטות שלו באות מהמקום של להגדיל את מספר המצביעים הערבים במדינת ישראל בישיבה עם איימן עודה
עבור בקמפיין בחירות שבו הוא מסביר שצריך לעשות כך וכך עם הסוהרות, אין בזה שום דבר, כמו שאמר כרגע יוסי, הוא ידע, הוא יודע, כולם יודעים, כולם מכירים את התיק שמומי למברגר סגר בעניין הסוהרות, אבל אם אפשר לקבל כותרת בידיעות אחרונות ולעשות את, להסיט את הדיון לנושא האחר, אז עושים את זה ומקבלים כמה נקודות מהציבור. הנה הגיבור סופח על השכם, הוא עוזר לסוהרות. יש לנו שר ביטחון מסוכן שבעצם הוריד את הרמה של צה"ל. תראה, זה לא שונה, זה מתקופת צוק איתן, מעניין שהוא הכביא את המנהרות, לך תקרא את כל דוח מבקר המדינה דאז, מהאמירות שלו שהוא היה מוכן לסכן חיילי גולני בכדי לא, שאם הפלסטינאית לא תזכה, אני מעדיף שאלף אמהות פלסטיניות תזכו ולא אמא יהודיה אחת. זו אמירה שצריכה להיות אצל אנשי צה"ל, עם כל הכבוד, לא בעניין של להרוג חפים מפשע, אלא להרוג מחבלים. ונלך איתך לעניין של פרשת המטרו, שככל שמישהו יתעמק בנושא הזה יבין מי נתן את ההוראה, מי נתן את ההוראה שמה שאנחנו לא נהרוג אלפי מחבלים, כן, ואולי היום היינו במצב אחר. אני כל הזמן נזכר בשיחה עם צביקה פוגל לפני, זה כבר איזה כמה שנים לפי דעתי, שהוא סיפר שהוא היה ראש מערך האש בפיקוד הרום, והיה את סוגיית חיסול ג'אברי או משהו כזה, הוא גם היה ראש מטה פיקוד הרום, וכמה גנץ היסס, וכמה... כל מי שמכיר את בני גנץ מהצבא, ואני מדבר עם עשרות, כולם מביאים, תראה, השותף שלו לדרך, גבי אשכנזי קרא לו חמור, אתה יודע, בוא, זה מושג אחר בתפיסה הזו. כל מי שמדבר איתו, מי שהיה איתו ביקל, מי שהיה איתו במתחת יוסף, מי שהיה איתו בממד החמישי, מי שהיה איתו בממד החמישי, ובסוף הוא הולך לשבת עם מי מנעודה. לפני כמה ימים, כן, למי שלא יודע ולא עקב. רגע, אני רק רוצה לספר, לפני כמה ימים הוא נפגש כדי לנסות... בבקשה, בבקשה. אני אספר את זה בדרכי שלי. תראה, המדינה הכי מסוכנת באזור, באמת, האסונית של המזרח התיכון, מדינת הטרור, היא מדינת ישראל, מדינת היהודים. היהודים הם הטרוריסטים. הם שבשם הדת שלהם רוצחים, הורגים ופוגעים. אלה המילים האלה אמר איימן עודה. אלה המילים שאיימן עודה התקבל למדינת ישראל, ושר הביטחון של מדינת ישראל... בוועידה של חדשות 13 לפני כמה ימים. מתכנן איתו איך להגדיל את אחוז ההצבעה של הערבים, כדי שתהיה ממשלה עם אחמד טיבי, איימן עודה, יאיר לפיד והוא. תקשיב משה גפני, שיקשיבו המצביעים שלך. כן, הפטרונות אתמול של אריה דרעי באה מהמקום הנכון. תקשיב על האיש המסוכן הזה, שהולך להגדיל את החורותה, להגדיל עם איימן עודה שרואה בישראל מדינת טרור, לא פחות ולא יותר. ובאנו ביהודים מרצחים במקום לצד השני, ואתה הולך לנהל איתו שיחות על להגדיל את ה... איזו רפיסות. בלתי נתפס. אז אתה רוצה שתהיה לנו הרתעה מול החמאסניקים. נתפס. תגיד, בן גביר וסמוטריץ' זהו? זה סגור שם? תכף יצטרף אלינו חבר כנסת איתמר בן גביר, וגיא גם, חגי אוברמן יצטרף לכאן ממצב הרוח. הם מרכזו, בן גביר וסמוטריץ' מרכזו את הדיון כרגע למספר המזל 7. מספר המזל 7 זה, ומי שיש הרבה אנשים שמספר המזל שלהם 7, גילוי נאות, גם אצלי מספר המזל הוא 7, הרבה מספרים אצלי בטלפונים ובמקומות אחרים זה עם 7, ועכשיו יש ויכוח גדול. האם מספר 7 הוא יהיה בדמותו של בן גביר, קרי מזרחי, פריפריאלי, כזה מהשכונה... הבנתי שמדובר באדם שומר שבת וכולי, שרק מסתובב בלי כיפה על הראש. כן, כיפה שקופה מה שנקרא. יכול להיות כיפה שקופה, אבל מסורתי מזרחי. ומה רוצה סמוטריץ'? לעומת הדמות, יכולה להיות גם מזרחית, אבל הדמות הרעננית, גבעת שמואלי, הילד שקד, הדמות של הבנט שמביא לנו קולות מהקבוצה הזו שנכלה את המדינה, בנט ושקד, או מהציונות הדתית, האשכנזית, הלבנה. האם הוא תהיה בדמותו של סמוטריץ' או אם הוא יהיה בדמותו של בן גביר? על זה הוויכוח. עכשיו, זה לא משנה אם יביאו מזרחי, נגיד יביאו את ברדוגו, אוקיי? בסדר, אני אקח את זה על עצמי, ואני לא הולך לתוך התמונה שלא לנו בעניין. ויביאו את ברדוגו, אבל ברדוגו, למרות שהוא מזרחי, הוא לא נתפס בצד
בן גביר, אלא בצד הסמוטריץ' שאז יפסלו אותו, או יביאו דמות אשכנזית, נגיד איזה זון ברדוגוביץ', אבל הוא יתפס בצד הצד הזה, אתה יודע, ברדוג יכול להיות גם אשכנזי, גם ספרדי, אתה מוסיף אותה ויש בצד. זה הוויכוח. אלגאווי לא. אלגאוויץ' אין, לא יכול, אלגאווי לא יכול להיות אלגאוויץ', אצלנו זה לא, אלגאווי נשאר אלגאווי. אבל דרך אגב, אני יכול להיות גם רוסי, אני יכול להיות גם ברדוגו, זה בשבילך. אבל זה... בקיצור, על זה הסיפור עכשיו מספר 7, איפה בן גביר איתנו כבר, איצקוביץ'? בן גביר איתנו? כן, איתכם לאורך כל הדרך.